הופה! הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, סניור! הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. האמת היא שבאתי לכאן לא כל כך כדי למחות נגד מה שעשו, כן באתי למחות כנגד מה שעשו, אלא למחות כנגד אלה שלא מוחים. אני מסתכל היום על ההנהגה שלנו, עושה רושם שיש לה ניוון שרירים הפוך. המחשבה לא עובדת מזמן, רק הידיים והרגליים עובדות בלי מחשבה. ידיים של גסות, ידיים של הרס, של חורבן, מאבדים דרך, רגליים שלא יודעות לאן ללכת, ידיים שלא יודעים את מי להכות, הכל מבולבל. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. הדוגמה הכי מובהקת למה שאנחנו חווים פה היום זה הדוגמה של אבשלום, שאבשלום מצליח להטעות את כל עם ישראל, שהוא זה שאבי השלום, הוא זה שרוצה שלום, אב שלום זה רוצה שלום. הוא הופך את דוד המלך לאיש מלחמות ואת עצמו לאיש שלום. כשבפנים זה בדיוק הפוך. כשבפנים אבשלום הוא איש אלים ואכזרי, ודוד עושה משפט וצדקה. רוצה לומר מתוך האירוע החשוב הזה שאנחנו צריכים להמשיך את החירות הזאת. תורה לא צריכה הסכמות, ישיבות לא צריכים הסכמות, ארץ ישראל לא צריכה הסכמות. אנחנו כולנו עומדים ומצווים להיות בני חורין. אני פה באמת מגיע כירושלמי גאה להגיד לכם, תושבי יצהר, ירושלים איתכם. אם אנחנו לא נילחם על כל פיסת קרקע, גבעה, מעיין, ביצהר, בשילה, באיתמר, בכל המרחב פה, אנחנו נמצא את עצמנו, חס וחלילה, מדברים על שכונות בירושלים. ואת זה צריך לעצור היום, כמו שהיה צריך לעצור לפני 9 שנים, כשאותם אנשים שהרימו כוסית עם ניצן אלון, היו שותפים לבושה בכפר מימון. אם היינו עוצרים את זה בכפר מימון, לא היינו יושבים פה היום. ולכן צריך לעצור את הכדור שלג הזה כבר ביצהר. שמחתי ואומרים לי בית השם נלך, בית השם נלך. שמחתי ואומרים לי בית השם נלך.